פעם למדנו אורות בישיבה, אחר כך שזה התפצל לשניים, אז למדנו אורות שם. עכשיו שאין שם, מי יודע כמה זמן, אז חזרנו לפה. ומי ששם יכול לראות את זה בזום. אורות, עמוד קוף חף ג' מעשה יצירה. על מה הוא מדבר? על המצוות. שהמצוות הם מעשה יצירה. אפשר להבין שהמצוות הם בשביל מה כל המצוות האלה? לא מדבר על מצוות שהן שכליות, כמו לעשות חסד לשני, זה כולנו הבינים. יש מצוות קצת יותר קשה להבין, כשרות וזה, טוב, אפשר להבין. זה כדי לחנך אותנו לא להיות זולל וסובה. להיות זולל וסובה זה מידה רעה. אם כי צריך להסביר למה זה מידה רעה. מה הבעיה? מה אני פה בחיים? תן לי ליהנות, תן לי להיות זולל וסובה. לא, זה מביא מחלות. בסדר. אז אני אהיה זולל וסובה בצורה בריאה, ואני אהיה זולל וסובה. למה? למה? וכן הלאה, הרבה דברים. למה אסור לנעוף? מה עשיתי? מה? לא, אתה בוגד באשתך? לא, לא, לא. אנחנו עושים החלפות. כמו שנהגו תלמידי שבתאי צבי. כת הדונמה, חג ההחלפות. ככה זה מגוון. כלומר, הרבה מצוות קשה להבין. אז אפשר לומר, זה כדי ללמוד משמעת לקדוש ברוך הוא. אתה צריך להיות ממושמע על השם, זה חשוב מאוד, זה עבודת השם, להיות עבד השם. אז הוא נתן פקודות, ואתה מקיים את הפקודות. אפשר להבין כך. אפשר להבין את המצוות, אבל באמת, אין להם משמעות. אלא זה לחנך אותנו, לדבר הגדול והחשוב, לעבוד את השם. טוב. פירוש שני אמרנו, זה לחנך אותנו למידות טובות. לא להיות זולל וסובה באוכל, בנשים, כמו שאמרו בלטינית, סוסטינה את אבסטינה. סוסטינה התאפק, ואסטינה תימנע. בסדר. להתאפק, לא מיד, חכה, שיש שעות, לא יודע. חכה, יום צום. ואסטינה תימנע. זה לא, זה לא, זה לא. כמובן, גם לפי זה אין משמעות למצוות. אפשר לומר, המצוות זה סמלים, זה סימבולים. מה זה סימבול? זה דבר שאין לו ערך עצמי, אבל הוא מעורר לדבר מאוד חשוב. למשל, דגל ישראל
אין לו קדושה, אין לו ערך. בסדר, אז יש אי מגן דוד עם שני פסים. למה שני פסים? לא, לא, ככה זה. עוזרו של הרצל חיפש דגל, נכנס לבית כנסת, ראה את הטלית עם שני פסים, אולי טלית כחול הוא ראה, של ספרדים, לא יודע. הוא אמר, או, זה יהיה הדגל. מגן דוד זה סמל של נביא ישראל. איפה זה כתוב? לא בתורה, לא במשנה, לא בגמרא, לא בראשונים. אלא זה יתקבל. בסדר, שיהיה. אבל אין ערך עצמי. מצאו את זה בקברים קדומים כבר. אבל אין ערך לדגל. אז מותר לדרוך עליו על הרצפה? לא, לא, לא. כי זה סמל. וחייבים לשים בגניזה? לא, אין לו קדושה. זה סמל. סמל של דבר חשוב. למשל, שבת זה סמל. סמל שהשם ברא את העולם. או להאמין שהשם ברא את העולם. או זה חשוב מאוד. אז כדי לזכור את זה, יש שבת. אבל אין ערך עצמי לשבת. זה רק כדי לזכור את הדבר העצום שהשם ברא את העולם. זה הסברה סימבולית של הרב שמשון רפאל הירש בפירושו על התורה ובספרו על טעמי מצוות שנקרא חורב. והרב ז"ל אומר בספר אורות, אני מדפדף שכחתי איפה, אנחנו לא דוחים את ההסברה הסימבולית. יש לזה מקום. גם לדבר הראשון יש מקום. זה מלמד הכנעה ומשמעת לקדוש ברוך הוא. גם ההסברה השנייה יש מקום. זה מלמד אותנו מידות טובות. וגם להסברה השלישית יש, אני נכונה. סמלים, זה יפה מאוד. אנחנו בבית ספר הזה, תלבוש את החידה. או, יפה מאוד. זה סמל שאנחנו מאוחדים. טוב מאוד, הסמל הזה. החייל הולך עם דמדים, עם סמלים. יפה מאוד. אבל לפי כל שלושת הפירושים האלה, ואולי יש עוד, אין להם ערך עצמי. אפשר פירוש לאומי. צריך ללכת עם זקן, כי כולנו הולכים עם זקן, אז זה מחבר. נכון, יפה מאוד. אבל יכול להיות יהיה הפוך. כולנו נלך בלי זקן. או כולנו נלך עם זקן רק בצד שמאל, או בצד ימין, או למטה, או למעלה. לפי כל זה, אין ערך עצמי למצוות. אלא המצוות הן אמצעים לדבר אחר. אם כי, זה בסדר. אנחנו לא שוללים. ותוכל למצוא פירושים כאלה אצל גדולי עולם. אבל זה לא מספיק. זה לא... אז זה סתם. זה לא... שבת זה לזכור שהשם ברא את העולם. כל יום שישי בלילה אראה סרט על בריאת העולם. וכל שורה יהיה כתוב, השם ברא, השם ברא, השם ברא.
יותר טוב, נכון? אם הציצית הם סמל של עם ישראל, אשים לי פה דבר, כזה מלבן, עם ישראל. יותר סמל. אפשר להתווכח. ולכן הרב ז"ל אומר, זה לא המצאה שלו, שהמצוות הן מעשה יצירה. זה פועל בעולם. זה פועל באדם. ובעולם, ובעם ישראל, ובמין האנושי, ובעולם, ובהוויה כולה. אף על פי שלא תמיד אתה מבין למה. אורה של חיים ושל טוב, של כוח פועל ושל גבורה כללית, יוצאת לאיש הפרטי ולאומה בכללה, מהיופי והטוב, הגבורה והנצחיות שיש בגניזה בכוח סודות הטעמים של המצוות הנעשות באמונה לשם שמיים. זה יצירה. מה זה יוצר? אני לא יודע. זה כוח סודות. זה סודות. זה כתוב באריזל. אז נקרא אריזל. כן, הבעיה שהוא כתב בקוד, כדי שלא נבין. כתוב בספר הזוהר, כנ"ל. אז יש סודות עמוקים במצוות שפועלים על ההוויה. כמו שאם אתה אוכל, זה לא סמל. האוכל בונה את הגוף. אף על פי שאתה לא מבין את תהליך העיכול. הרופא אומר, אל תאכל את זה. הוא לא רואה אותי, אני אוכל. אבל הגוף רואה, מה זה מועיל? הרופא אומר, תאכל את זה, אז איזה פרס יקבל, אומר הילד? תקבל את הפרס שתהיה בריא. אבל איך זה עושה אותי בריא? מתאר את הכדורים. בסדר, אתה לא יודע רפואה. אותו דבר, אתה לא יודע רפואת הנפש. אתה לא יודע רפואת הנשמה, אתה לא יודע איך המצוות פועלות על הפרט ועל הכלל. אבל באמת המצוות מביאות אורה, אורה של חיים ושל טוב ושל כוח פועל, עוצמה, גבורה, ושל גבורה כללית. באופן כללי אתה מלא גבורה, מלא עוצמה, מלא עשייה, מלא פעולה, יוצאת לאיש הפרטי ולאומה בכללה. איך לאומה בכללה? שוב שני פירושים. פירוש פשוט, חינוכי. אם אני גיבור, מקרין גבורה. אם אני נדיב, מדביק אחרים בנדיבות. אם אני רגוע, רגועים. ויש הסבר יותר עמוק בסוד אחדות הנשמות. כל הנשמות מאוחדות, קשורות בנימים ידועים, ומה שקורה בנשמה אחת, לטוב ולצערנו גם לרע, פועל על כל הנשמות. בספר נפש החיים של רבי יחיא מוולוז'ין, שער א', פרק א', כל מעשה מצווה של כל אדם זה פועל בעולמות העליונים, ומתוך כך זה פועל על כל ההוויה ועל כל האדם ועל כולם. האדם הוא לא מנותק מן העליונים, הוא מחובר לעליונים עם חוט, עם חבל. יעקב חבל נחלתו. ודרך החבל הזה יש זרימה מן העליונים לתחתונים, וגם מן התחתונים לעליונים.
הזרימה מן העליונים לתחתונים, אנחנו מכירים. זה נקרא נשמה. זה לא שהשם שם נשמה באדם, וזהו, הלך. לא. כל שנייה ושנייה, הוא מחיה את הנשמה. כאילו יש חוט חשמל שמזרים זרם של חיות אלוקית בנשמה. אומר הרמב״ם בהתחלה תלכות יסודי התורה, ואם יעלה על דעתך שהקדוש ברוך הוא אינו ממציא את כל הנמצאים, אין כל הנמצאים יכולים למצא. אם אתה סוגר את החשמל, לשנייה, כל המכשירים שובטים על המקום. אז יש כזה חשמל אלוקי, חיות אלוקית שזורמת לאדם. בחוטים שאתה לא רואה. ויש גם בכיוון שני שזה זורם. מן האדם אל העליונים. כשאדם עושה מצווה, זה מוסיף אור בעליונים. שעושה עבירה, חלילה, זה מתיש את העליונים. וכיוון שהעליונים מחוברים לכל אדם, על ידי חוטים, לכל אדם יהודי, לכל אדם גוי, ואפילו לבעלי חיים, אז אתה פועל על כל היקום. על כל ההוויה, כמו שאומר פה. פה אומר האומה בכללה. הוא לא אומר כל המין האנושי, הוא לא אומר כל ההוויה, הוא אומר לאומה. נכון, קודם האומה. הקרוב קרוב. אתה גם פועל על בעלי חיים, עד כדי כך של עתיד לבוא, גרזב עם כבש. אתה גם פועל על הצמחים, לעתיד לבוא, ואספת דגניך ותירושך ויצריך וכו' וכו'. הוא משפיע על ידי זה, לאיש הפרטי עצמו, ולאומה בכללה, מה הוא משפיע? יופי, יופי לא במובן ציור על הקיר, אלא כמו שאומרים ילד קטן, זה לא יפה מה שעשית, זה לא מוסרי, זה לא דרך ארץ, ובתפילה אמת ויציב וטוב ויפה, לא יפה עשית, יפה עשית. מהיופי והטוב, הגבורה והנצחיות, שיש בגניזה בכוח סודות הטעמים של המצוות. כמובן, הנעשות באמונה לשם שמיים. אם הוא עושה מצוות לא לשם שמיים, זה סתם מעשה. גם מי שעושה עבירה, לא לשם עבירה, זה פחות עבירה. הוא שוגג. הוא לא ידע שזה עבירה. הוא לא רצה לעשות עבירה. זה לא מזיד. אז למה הוא נענש, השוגג, אם הוא לא ידע? היה צריך לדעת. מה זה לא ידע? איך אומרים? אי ידיעת החוק אינה פותרת. היית צריך לדעת. אני לא יודע את הכל, אז תשאל. ויש אונס. קשרו לו את האדם ואת הרגליים, הפילו אותו דרך החלון, על תינוק, רק תינוק. זה באמת טרגדיה נוראה ואיומה. אבל זה לא עבירה שהוא עשה לשם עבירה, הוא לא... הכירו אותו. אז יכול להיות. שהוא צר לצום, וכן הלאה וכן הלאה. כי בכל זאת קרה דבר נורא, אבל זה לא עבירה. ואותו דבר, מי שעושה מצווה למטרות אחרות מאשר מצווה. הוא עושה מצווה כדי לעשות רושם. מסתכלים עליי, אני מתפלל, מתנדד, חזק. זה לא... אני או משתתף בליל הסדר,
כי זה חוויה מעוניינת. גם מנגנים שם, גם מראים סרטים, מרפאת הריקה, זה עוד יותר מעניין. לא, לא, בזה מדובר. איך קוראים לזה? השבת החברתית וכן. אם כי זה לא כל כך קיצוני, כי גם מצווה שעושים לא לשם שמיים, יש לזה ערך. אבל לא ערך כזה עליון, שזה מזרים אורה של חיים ושל טוב וכולו וכולו באדם ובאומה, אלא מתוך שלא לשמה ולשמה. אבל ודאי יש כל מיני סוגים של לשמה ולא לשמה. יש לו לשמה, ותוספות אומרים, במסכת ברכות דף י"ז, מסכת פסחים דף ממתת או נון, לא זוכר, שיש מדרגות, יש לו לשמה גרוע ולא לשמה טוב, מתוך שלא לשמה בא לשמה. אבל יש אנשים שלא באים לשמה. פרופסור, הוא מלמד באוניברסיטה, תנ"ך, גמרא, לא לשמה. אלא לא, הוא לא מאמין בזה. זה טקסט מעניין והוא מאמין. ואני רואה שהוא לא בא לשמה. לא ודאי. כי הוא לא רוצה לבוא לשמה. אז איך אתה רוצה שיגיע לשמה? לעשות לא לשמה, כדי להגיע ללשמה, מתוך ציפייה להגיע ללשמה, זה גם לשמה כזה. זה הבחור שמיואש, אומר, אני עושה חשבון נפש, אני רואה שאני עושה מצוות לא לשמה. אני עושה בגלל שהחבר'ה מסתכלים עליי. וכשהחבר'ה לא מסתכלים, אני לא עושה. אני לא שווה. אתה שווה. כי אתה מודה שזה לא לשמה. כי אתה רוצה להגיע ללשמה. כי אתה מצטער שאתה לשמה, אתה תגיע לשמה. וגם עכשיו יש לזה ערך. אז מי שעושה מצוות לא לשמה, אבל הוא רוצה, הוא משתוקק ללשמה, יגיע לשמה. אבל מי שזה לא מעניין אותו הלשמה, איך הוא יגיע לדבר שלא מעניין אותו? אז הוא עושה מצוות, מתוך אמונה, לשמה, זה פועל. באדם עושה יצירה וגם באומה. איך? אני לא יודע. זה בגניזה, בכוח סודות, הטעמים של המצוות. וכי אני מבין איך האוכל שלי, שאני אוכל, בונה לי את הגוף. לא, אני לא יודע, זה לא המקצוע שלי. אני יודע איך פועל המוח, אוגר כל כך הרבה מיליארדים, מיליארדים, מיליארדים דברים, איך הוא אוגר? מה, יש לו תאים, יש לו מה? יש לו מחברות? מה? טוב, אם אתה לא יודע איך המוח אוגר, אל תלמד. אני יודע שהמוח אוגר, אבל אני לא יודע. מה, יש שם מגירות? יש שם מחשבים? יש מה, מה זה פה? כי זה טעים קווץ' וזה כזה, מה זה היה? מה? זה לא יכול להיות. לא יכול להיות שבגוש בשר הזה, קילו, שני קילו, יש בפנים ש"ס פוסקים ראשונים אחרונים. זה לא, זה אתה מרמה את זה. אמונות תפילות. אמונות תפילות. הנה, תסתגל, מוח של תרנגול וזה, נה. שטויות. אני באמת לא מבין. איך המוח, שאומרים שהמוח של האדם הוא מכיל יותר דברים מאשר אם כל כוכבי הגלקסיה היו מחשבים או משהו כזה. כי אדם יש לו ידיעות ועם גוונים כאלה ועם רגשות כאלה וזה עולם, היה אפשר לתאר. אני לא מבין איך המוח פועל, אבל אני בטוח שאם אני לומד, אני יודע דברים, וזה פועל עליי. זה סוד
סוד שאי אפשר לתאר, המוח הזה. אם כן, יש חקר המוח, אבל, ומגלים נפלאות, אבל, אותו דבר. המצווה היא מעשה יצירי. ולידך גיסא, ברכות סמך ג', כל מי שמרפא עצמו מדברי תורה, אפילו מצווה קלה, אין בו כוח לעמוד בעת צרה. כי אין לו מה שכתוב קודם, גבורה, גבורה כללית, כוח פועל, חיים, טוב. הוא קורץ. בעת צרה, משברים, קורונים. בדרך לפה אמרתי לרב גרינוולד, יש פרופסור באמריקה שאומר שהקורונה זה יימשך 10 שנים. הוא אומר, מה, הוא נגד חיסונים? לא! זה הפרופסור שהמציא את החיסון של פייזר. אז בשביל לוקחים את החיסון? כדי שלא יהיה 100 שנה. אמרתי לו, יש פרופסור בארץ, אמר, זה ייגמר בתשרי. כלומר, עוד שנה. הוא אומר לי, יש פרופסור אמר, שזה לא ייגמר לעולם. טוב, זה אומר שבינתיים צריך ללמוד לחיות עם זה. עם הפלסטיק, עם המסכה, אני לא יודע. היו מגפות שימשכו 50 שנה, 100 שנה. המגפה השחורה ועוד ועוד. טוב, נקווה שהרפואה תעשה פלאים. למה הזכרתי את זה? בעת צרה, עת צרה. אז הבאתי דוגמה של עת צרה. זה לא עת צרה כמו בגלות שהיו פוגרומים וגירושים. אתה עוזב את כל הבית, כל הרכוש וזה, עם שקית קטנה. לוקחים לך את כל הכסף, כל הזהב, הכל, מסכן. זה לא, זה יצאת בזול. אבל בכל זאת זה צרה. כן? רפיון מדברי תורה, הכוונה, הוא לא מקיים מצוות כמו שצריך. אפילו מצווה אחת, זה החידוש. הרמב״ם כותב, ספר תורה, שחסרה אות אחת, הוא כמו שאר ספרי קודש. לא אמרנו שהוא לא קודש, אבל הוא לא ספר תורה. מצווה אחת. לפעמים באוטו הזה חוט אחד נקרא, שמחבר זה לזה, כל האוטו מושבת. וגם באדם, יכול להיות תקלה אחת, במערכת המסועפת וזה, ובזה אדם הוא חולה. בגלל דבר קטן, של מה בך? הוא אמר לי אחד, אני צריך לעשות ניתוח עיניים, וזה מפחיד אותי פחד מוות. אמרתי, מה הבעיה שלך? העיניים מגרדות ומגרדות כל הזמן. אמרתי לו, ואתה מתגרד? כן, לכן זה מגרד. אבל זה מגרד, לכן אני מתגרד. תיקח ממחתה, תרטיב אותה. כל פעם שמגרד, תרטיב. הגירוד ייעלם. ואם הוא חוזר עוד 5 דקות, תרטיב. אחרי שבוע אומר, אני כבר לא מגרד. זהו, סיבה פשוטה. ממחתה בשקית נעימה. אחרי שנה, שנתיים, אני צריך לעבור ניתוח עיניים. אמרתי, למה? כי זה מגרד. תראה, כבר דיברנו על זה פעם. אתה כבר מתחיל לגרד אותי. תתן לך ממחתה, אני אתן לך מתנה. אז לפעמים, יש סיבות קטנות, עם תוצאות גדולות. אחד אומר לי,
אדם שאוהב חוויות, התפללתי 18 שעה ורבע, בכוונה עצומה. אחר כך התברר לי ששכחתי את אין תלומתה, לברכה. אז צריך לחזור? כן? גם אם הפעם השנייה התפלל 3 דקות, כן? מה אתה רוצה לומר שאני מתפלל 3 דקות אם תן תלו ואתר זה שווה יותר מאשר? אני לא רוצה לומר, אני אומר לך, מה זה אני רוצה לומר? הוא לא מבין שהפרט הזה תוקע את הכל. אפילו מצווה קלה, איך יבוא, תברא זה מצווה קלה, ככה מורה. שאין אתה יודע אם מתן שכר של מצוות, אתה לא יודע מה מצווה קלה פועלת. היא פועלת, רק אתה לא יודע, אל תזלזל. וכל מי שעושה את המצוות כולן, הוא לא מרפא, הוא מחזיק בתורה, ולא רפיון, כוח החיים שהוא גנוז ביסוד טעמי תורה, עושה בו את שלו, אף על פי, שאיננו מרגיש בעת העשייה ולימוד, כי פה הוא מדבר גם על קיום מצוות וגם על לימוד תורה. כן? מצוות כולן מחזיק בתורה. עשייה ולימוד. זה מוסיף כל תוספת. כל תוספת כוח גשמי או רוחני בקרבו. ובכל עת מצו, שהוא בעת שרה, כגון קורונה, שכוח חיים דרוש להתגלות, יצא כוח חיים עצור, אשר נגנז על ידי התורה והמצוות, מחמם את הלב ומיירת כל נשמה. 3 פעמים הוא אמר גנוז. שורה שנייה יש בגניזת כוח הסודות, שורה חמישית גנוז ביסוד תמי תורה, שורה האחרונה אשר נגנז על ידי גנוז. זה מעשה יצירה. אדם אוהב יצירה. בכל מקום חוג יצירה. על פי רוב זה לא שווה כלום, זה סתם מילים, זה יצירה. הוא כותב דברים. זה לא שווה כלום מה שאתה כותב. מה כתבת? לא כל אחד יש לו כישרון כתיבה. צריך לפתח כישרון כתיבה. אבל לא לרד מה זה יצירה. יוצר מחשבות. צריך להיות ענב. יוצרים. זה יחידים. הרב קוק יש לו כוח יצירה. אני ותאב והוא, אין לנו כוח יצירה. אז מה אנחנו מדברים כל היום? דברים שלמדנו מאלה שיש להם כוח יצירה. גם זה שווה הרבה. זה לא שלנו. זה של אחרים. מה זה גנוב? לא, זה מגניב. זה של אחרים. זה לא יצירה. אז מה? יוצרים זה יחידי יחידים באומה ובעולם. אנחנו לא יוצרים. אבל יש אנחנו כן יוצרים. כל מצווה שאתה עושה, היא עושה יצירה. הוא אומר, אף על פי שאיננו מרגיש בעת עשייה ולימוד, כל תוספת כוח גשמי רוחני בקרבו, הוא לא מרגיש כלום. כשאתה לומד, אתה מרגיש שבמוח דברים, מגירות, נפתחות, נסגרות? לא. אבל זה קורה. חתנו של הרב קוק, כותב לרב קוק, אני לומד תורה ואני לא מרגיש משהו. עונה לו הרב קוק, גם אני לא. נגמר הדיון. אחר כך אומר, הנחם. בסוף אתה תרגיש. אתה תרגיש שינוי. אבל זה לא מיד.
כמו שתלמיד שיעור ב', הוא מרגיש שהוא לא כמו בשיעור א', בשיעור ג' לא כמו, וכן הלאה וכן הלאה. פעם הייתי מלמד כל שבוע בהכשרת בני עקיבא מאמריקה בקיבוץ יבנה. טוב. יום אחד הגיע מחזור חדש בסוף השנה מאמריקה. ירדו מהאוטובוס עם פרצופים אמריקאים. ואלה האמריקאים שהיו שנה בקיבוץ, ראו אותם, התפוצצו מצחוק. אמרו, מה אתם צוחקים עלינו? אנחנו לא צוחקים עליכם. אנחנו צוחקים על עצמנו, שלפני שנה היינו כאלה. ועכשיו אנחנו אחרים. חל שינוי. זה כמו האמא שאומרת לילד, תאכל. אתה רוצה להיות גדול? כן. תאכל, תגדל. עומד מול הראי, אוכל, ולא גדל. בסדר. עוד כמה חודשים, תראה שגדלת. כי קנינו לך דובון, שיהיה טוב לשנה הבאה, שמגיע מעבר ליד, ואתה תראה עוד שנה שהוא יגיע פה. אגב, זה לא יקרה. כי הוא יאבד את הדובון. בבתי הספר יש הרים של דובונים שהילדים מאבדים שם, ולא יודעים מה לעשות. יש גם ישיבות שמאבדים, לא ישיבה הזאת, מאבדים. אז אחר כך הוא יראה, אבל לא תוך כדי האכילה, הוא גדל. אדם עושה מצווה, הוא לא מרגיש, אז מה אם הוא לא מרגיש? אתה לוקח מחברת, כותב, מרגיש, הנה מיליתי שלושה דפים מהשיעור. אבל אמרתי במוח, אתה לא מרגיש. וגם אי אפשר לראות את זה עם כל האלקטרואנצפלוגרמים וכל המכשירים. לא רואים מה כתוב במוח. נס. אז על מה דיברנו? אם כן, כל מי שעושה את המצוות כולם, הוא מחזיק בתורה בלא רפיון, כוח החיים. המצווה נותנת בו חיים. גם בהתחלה, אורה של חיים. וזה חיים. חיים של טוב, חיים של גבורה, חיים של פעולה. שהוא גנוז ביסוד טעמי תורה. עושה בו את שלו. המצוות הן מעשה יצירה. שואלים אותך מה אתה עושה בחיים? אני לומד במכון גבוה ליצירתיות. או, זה שווה. לא כמו הבן שלי סתם בבזבז זמנו בישיבה. לא. זה יצירה. גם מי שלא בישיבה, כל יהודי ירא שמיים. קיים תורה ומצוות, פעמים גם חילונים מקיים חלק מהתורה ומצוות. זה מעשה יצירה. כוח החיים גנוז ביסוד המתורה עושה בו את שלו. זה פועל. אף על פי שאיננו מרגיש, כעת, בעת העשייה והלימוד, הוא לא מרגיש כל תוספת כוח גשמי ורוחני בקרבו. גם גשמי. גם שר כוח גשמי, אנחנו חיים על פני האדמה. ואם אדם מקיים מצוות, מוסיף לו כוח, בריאות. לא אמרתי לקיים מצוות בשביל זה. זה שוב הסברה נמוכה. ובכל עת מצוא, שכוח חיים דרוש להתגלות, יצא כוח חיים עצור. כמו האדם הזה שלומד, מכניס דברים לתוך המוח, מכניס, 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 וכשצריך, הנה, יש לו מוכן במוח. אותו דבר החיים. יצא כוח חיים עצור. איך? מאיפה הגרלת כל כוחות החיים האלה? איך עם ישראל
יש לו כוח חיים שאי אפשר לתאר. גלויות וחורבנות וגירושים ומעבר עלינו. עמים אחרים שעברו עשירית מזה, נמחקו מעל פני כדור הארץ. הם כבר לא קיימים. איפה מצרים? הלך. זה לא אותם המצרים שיש היום. זה אותו שטח. איפה בבל? הלך. פרס, הלך. מדי, הלך. יוון, הלך. רומא, הלך. רוסיה, הולך. ארצות הברית, ילך. אין להם כוח חיים. אימפריות אדירות. ואנחנו פה. לא רק שאנחנו קיימים. אנחנו אותם היהודים. אנחנו מדברים עברית שדיבר, לא יודע מי, ישעיהו. יבוא סוקרטס לאתונה. אף אחד לא יבין מה הוא מדבר. זה לא אותה יוונית. פעם הייתי באיטליה. לא יודע אף מילה באיטלקית. אבל למדתי לטינית בבית הספר. אז דיברתי עם האנשים, שאלתי ברחוב בלטינית, איפה יש אוטובוס וזה? אין בלטינית אוטובוס, יש, עגלה. הסתכלו עליי, מאיפה ניצץ? ממוזיאון מלפני 2000 שנה. יבוא ישעיהו הנביא, כן, מה אתם לומדים? אורות, תביאו, מעניין. אותה שפה, אותם ציצית, אותם תפילים, אותו הכל. איך אומרים בדיחה? יבוא משיח בישיבה. לא זוכר את הבדיחה. ישיבה של חסידים. אמר, אני המשיח. בוא. תשתה איתנו לחיים. יבוא בישיבה שמתנגדים, יגידו, יגידי אני משיח, או זה נופל טוב, אולי אתה יכול להסביר לי את התוספות הזה, משהו כזה. ויבוא איזה, אותם תורה, אותם מצוות, אותם ציצית, אותו הכל. זה מופלא, זה בגלל כוח החיים העצור, אשר נגנז על ידי התורה והמצוות. הוא מחמם את הלב. הלב של האדם המודרני וגם הישן. הוא קר, הוא מיואש, הוא בדיכאון, הוא מסכן. אז הוא מחפש כל מיני תחליפים כדי לשכוח שהוא מסכן, ממציא, תענוגים, עיסוקים, כדי לחמם. אבל כמובן, זה לא מחמם. ממציאים, שעשועים שונים, וכו' וכו'. בעמוד קופיוטט, שהוא רשש, אם יוכל לשקוע באיזה רפש עבה של גסות הרוח ועוביות הרגשה, יצלח לו למעט את אור חייו לאיזה משך זמן. מה שבקרבו ידמה, שכבר מצא מנוח. אבל לא יערכו הימים, הרוח יחלץ מסגרותיו, וטירוף הכלאי יחל את פועלו בכל תוקף. כדי לשכוח שהוא ריק ומסכן, הוא עסוק בדברים שפלים, שמרגשים אותו. אתמול אמרתי,
יש יפנים, מיליונים מיליונים, כבר לא מתחתנים. בשביל מה להתחתן עם בחורה שתבלבל לי במוח? הוא לא יודע שהוא מבלבל לה במוח עוד יותר, אבל... אז מה הוא עושה? יש לו סרטים, לבחירתו, סרטי תועבה, הוא מסתכל ונהנה. כמה שהוא רוצה, איך שהוא רוצה, וזאת לא מתווכחת. אמרתי, וזה בזול. עוד מעט, אדם, עם התפתחות הרובוטים, יזמין לעצמו אישה, בובה. ממש נראה כמו אישה. לא עם פה ביד ברזל, כזה רך. הכל כמו אישה. עם קול של אישה, והוא מתכנת אותה. פנים שהוא רוצה, עיניים, פסיכולוגיה שהוא רוצה. יש רובוטים שיודעים לענות ולדבר. שאפילו רובוטים אתה מטלפן, ייעוץ משפטי או רפואי אפילו. אדוני הרופא, כואב לי פה, תעשה ככה, ככה. זה רובוט. מדבר בדינות. אז הוא יזמין לעצמו בובה, וגמר אותו. וגם האישה, תזמין בוב. במקום להתקע עם איזה נודני כזה, לא בישיבה הזאת. והרבנים, עכשיו הם לוחמים נגד נישואי תערובת, הם ילחמו נגד נישואי בובות. הזהרתי אתכם, כשאתם תהיו רבנים, זה יהיה המאבק שלכם. אתם צוחקים, יצרק מי שיצרק האחרון. מטורפים. יש כבר כזאת רובוטית, שכחתי שמה, שפיתחו אולי יפנים. ממש נראה כמו אישה. מה? ואפשר לדבר איתה. והיא עונה לך. היא מתוכנתת לענות לך. וזה כל נשי. נורא ויום. וזה ישתכלל. ואנשים יגידו, מה רע להתחתן עם רובוטים? איפה זה כתוב? איי, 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 איי. זה כתוב בנשמה. זה לא ייתן לו מנוחה. יצטרך להמציא משהו אחר. מה, יש יותר טוב מבובה? אני לא יודע, אני לא יודע. אל תדאגו. טוב. עד כאן היום.